ברוכים הבאים לסיאן של לילי, או כמו שאני קוראת לו, סיאן לילי. לילי, את בטוחה שאלת פעם באוב? ברור, אני עוד בקליבלנד אוהיו, העליתי לא פעם ולא פעמיים. את מי לא העליתי? את אברהם אבינו, את שרה אמנו, את סיסרא בן דודנו ואת נבוכדנצר שכנינו. וואו. אז אין לך מה לדאוג, הכל יהיה בסדר, אוקיי? שנתחיל. מנשקים אותו, ריכוז. ברוך אתה למשיבי בדרך אליי. לבחודי לקוח את דרג ביתך וידך, ביתך. מה לא לא לא, מה זה בן? למה אתה ככה? למה כתוב על הכפה קבלה? כל המנה והוא עשה את כל הדברים האלה. בואי, זוי, בואי, זוי, בואי, בואי, זוי, בואי, זוי. לילי, מה קורה? היא מתקשרת איתך? שנייה, רגע, היא בממתינה. מה היא רוצה? תגידי לה כל דבר, לילי, כל דבר. רגע, מה שהיא אמרה לי שאני מנסה להבין, קודם כל תיתן על האופר שלך. קיבלת. מה היא אומרת לגבי הכללה, לילי? אני מקבלת אותה, מה שהיא אומרת עכשיו. לא להיות כאוסים. אתם צריכים עכשיו להיות רגועים, להפסיק לפחד. הכללה אוטוטו עוברת, היא עוברת. הוסרה הכללה. אין כללה. אין כללה? אין כללה. אין כללה? אין כללה! אין כללה! אין כללה! אין כללה! אין כללה! לילי, הצלת אותנו. רגע, אז הכל טוב? אני יכול להתחרות? הכל טוב למהדרין, אפשר לחזור לשגרה. נראה לך שאפשר לחזור לשגרה, נצולה. וואו!